חסרו מסכים, יש מורה ונברח, ויש גם כלים שלמים. אל תאמר הכל קבוע, מה לא תמיד לעשות. אין הדרך כבר עוררת, תקרא לנשמות. רצון לקבל המתוקה, לקבל את המילוי. בשינוי הכוונה, כל הסוד יהיה גלוי. בואו נתחזק ביחד, בואו ונתחזק ביחד, נזמין את האור. בואו נתחזק ביחד, בואו ונתחזק ביחד, נזמין את האור. נשכון בתוך הכלי, יצא! הגלות אל התיקון הכללי. רגע, נעמדים, מסכים. אתם אחורה. אתם תלכו לשם. יעקב, אל תעמוד. לא רוקדים, מתפלאים, איזה התפלות. ברצון לקבל המתוקה, לקבל את המילוי, בשינוי הכוונה, כל הסוד יהיה גלוי. בואו נתחבר ביחד, בואו ונלמד בלי פחד, נזמין את האור. בואו נתחבר ביחד, בואו ונלמד בלי פחד, נזמין את האור. לשכון בתוך הכלי, לפתוח. נצא מהגלות אל התיקון הכללי. מגלים אותו. כאילו תפסנו אותו כמו איזה קאט. כן, זה מה לכן זה לא נראה לי פה. אני משפיל את הסירים לנערות. הגלות אל התיקון הכללי. החוצה, ככה. ככה. אבל עוד פעם